רבותיי, עד כאן ההקדמה לנושא שאנחנו רוצים לדבר. אני רוצה להיכנס לנושא נוסף, ואני חושב שאם יהיה לנו תועלת מהנושא הזה, השגנו הישג עצום לקראת ראש השנה. אני חושב שאין מתנה יותר יפה מהגילוי הזה שאני רוצה לומר. בספר נתן דעת ראיתי מה שכתוב בבעל הטורים. בספר נתן דעת הוא מביא מה שכותב בעל הטורים בפרשת משפטים. בפרשת משפטים כותב בעל הטורים שלוש מקומות כתוב בתנ"ך את המילה טועה. הפעם הראשונה כתוב אצל יוסף, והנה טועה בשדה. הפעם השנייה בפרשת משפטים, כי תפגע שור אויבך או חמורו טועה, השף תשיבם לו. הפעם השלישית בספר משלי, אדם טועה מדרך השכל. כותב הספר נתן דעת, יש שלושה סוגים של אבדות. אבדת ממונו של אדם, אבדת גופו של אדם, ואבדת נפשו של אדם. יש בן אדם שאיבד שור החמור, יש בן אדם שהוא עצמו נאבד בדרך, הנה טועה בשדה, אמרנו נשכב בקרמים, טעה בדרך. האבדה הכי חמורה זה מה שכתוב בספר משלי, אדם טועה מדרך השכל. הוא לא טועה בכביש, הוא טועה בדרך. הוא ירד מהמסלול של אברהם, יצחק ויעקב, עזב את המסלול הזה, והוא טועה בדרך, הלך למסלול אחר לגמרי. הוא החמור ביותר מכל האבדות שיש לנו עד עכשיו. האור החיים הקדוש בפרשת השבוע לומד כך את הפסוק, כי תראה את שור אחיך או את ציון ידחים, כותב האור החיים, שור אלה בני אדם שמתנהגים כבהמות, אבל שייכים לאחיך, הם שייכים לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נקרא בשם אחיך, למה? כי כתוב למען אחי ורעי, וכתוב בשיר השירים, פתחי לי אחותי רעייתי. הקדוש ברוך הוא מבחינת אח, אומר הקדוש ברוך הוא, בני אהוביי, אם תראו בן אדם שמתנהג כשור, אבל הוא שה שלי, ואתם צוני צון מריתי אדם אתם. הוא שייך לילדים שלי, אבל הוא טועה בדרך. השב תשיבם לאחיך, תחזיר לי אותם. ואם אתה לא יודע איך להחזיר אותם, תביא אותם הביתה, תכניס אותם לבית המדרש. נצטבינו בתורה ציווי שלישי, חוץ מהשבת ממון, וחוץ מטעות אדם. רבותיי, יתחילו שנת הלימודים בעוד 20 יום, 10 ימים. 1.5 מיליון ילדים לא יודעים בכלל מי זה הקדוש ברוך הוא. לא יודעים לומר שמע ישראל. 1 מיליון שיים נידחים שלא יודעים בכלל שיש קדוש ברוך הוא בעולם. הקדוש ברוך הוא מתחנן אלינו. אם תראה את חמור אחיך או את ציון נידחים, השף תשיבם, תחזיר לי אותם. רבותיי, החופץ חיים יש לו מאמר שנקרא חומת הדת. בחומת הדת בחלק ג' מדבר החופץ חיים בהרחבה גדולה. כותב, מזה תוכל להתבונן מפרשת השבוע. אם חסה התורה על ממונו של ישראל, אפילו על חמורו או סיו שטעה והחיק מן הדרך, והוא צריך עמל רב כדי להטוטו הדרך, כל שכן כמה צריך לרחם על נפש הישראלי שטועה מן הדרך, אפילו מצטרך עמל רב להראות להשיבו אל הדרך, הוא חייב. ואמרו חז"ל, השב תשיבם אפילו 100 פעמים. כותב החופץ חיים, רוב האנשים הם לא לאחיס, רוב האנשים טועים בדרך, הם פשוט לא יודעים, הם ממש כסה עובד שיכולים לחזור בנקל חזרה אל הדרך. כותב החופץ חיים דבר נורא, אם אדם רואה מישהו שטובע בנהר, הוא לא יודע לשחות, אתה לא יודע לשחות. אתה רואה אותו טועה, הוא צועק, הצילו, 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 עם ידיים ככה. יש שם לידך אחד, ברוך השם, אטלט.
שחיין 100 מטר פרפר, הוא יודע משהו, גם פרפר, והוא שוחה משהו. תעשה טובה, קפוץ, הוא אומר, אני לא קופץ בלי כסף. תן לי כסף. כותב החופץ חיים, אתה מצווה לשלם לו כדי להציל את ההוא. אומר החופץ חיים, לשלם לו להציל את ההוא, להציל את הגוף. אם אתה לא יודע להשפיע על אחרים, כי אתה לא עילג, לא יכול לדבר, תשלם כסף כדי שאחרים ידברו. יש תנועת הידברות שמפיצה את דבר השם. יש תנועת ערכים שמפיצה את דבר השם. אתה לא יכול, תשלם כסף שיצילו אחרים. אתה לא יכול להגיד, אני לא יודע. הקדוש ברוך הוא מצווה, לא תוכל להתעלם. אל תתעלם מהילדים שלי. אל תתעלם. עומד אדם, ריבונו של עולם, מתפלל, מתפלל, מבקש, מבקש, מתחנן, מתחנן. ריבה הקדוש ברוך הוא כביכול נעל שערים. לא עונה, אין. עומד אדם, ריבונו של עולם, חוס ענה, חוס עליי, אל תתעלם. הוא מבקש ריבונו של עולם, אל תתעלם מתחינתנו. והקדוש ברוך הוא כביכול לא שומע את התחינה, לא סופר אותו בכלל. ריבונו של עולם, למה? למה? כותב הרב שבו בספר שלו מעיין בית השואבה, הקדוש ברוך הוא אומר לך, ידידי חביבי שם למטה, ביקשתי בתורה, אם תראה את שור אחיך או את ציון ידחים, אם אתה רואה את הילדים שלי, הכבשים שלי, הולכים בדרך, לא דרך, טועים בדרך והולכים שלא בדרך הישר, לא בדרך שמירת המצוות, הם טועים בדרך, אני מבקש ממך, לא תוכל להתעלם, תחזיר אותם אליי. אני מתחנן לפניך, אל תתעלם מהם. אומר הקדוש ברוך הוא, כתבתי בתורה פעמיים, לא תוכל להתעלם. פעמיים לא תוכל להתעלם. אתה מבקש ממני שאני לא אתעלם ממך? כתוב בגמרא שיש לפעמים שמתעלמים. מתי מתעלמים? זקן ואיננה לפי כבודו. והקדוש ברוך הוא נקרא זקן מלא רחמים. לפעמים זקן ואיננו לפי כבודו להישמע למה שאתה מבקש. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך, אל תתעלם מהילדים שלי. מיליוני ילדים לא יודעים מי אני בכלל. טועים מדרך השכל, זה הטעות הכי חמורה. יש טעות הממון, עבידת הממון, יש עבידת הגוף, אבל יש עבידת הנשמה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מתחנן לפניך. בקהל אתה יכול להשפיע. לקרב אנשים לדברים קטנים. קראתי דבר נפלא על מרן הרב שך, זכר צדיק לברכה. אני לא זוכר בדיוק את הפרטים, אני אומר אותם פחות או יותר. הרב שך עבר ניתוח בבית חולים. הייתה שם אחות שטיפלה בו. אחרי שהרב שך השתחרר מבית חולים, הרב שך בא אליו האחות, אמרה, כבוד הרב, אני רוצה ברכה. אמר הרב שך, ואני גם רוצה לבקש ממך משהו. בסדר. היא ביקשה את מה שהיא ביקשה, והרב שך בירך אותה. אחרי זה הרב שך אמר לה, תשמעי, אני אבקש ממך בבקשה. את מעשנת, נכון? אמרה, כן. כמה את מעשנת? אמרה לו, קופסה וחצי ביום. פעם זה לא היה כמו היום, שאסור לעשן באף מקום, לכל מקום יש פינת מצורעים כזה. פעם היה כל מקום שהיית הולך, כולם היו מעשנים והיו נהנים מזה. כולם היו נהנים. גם רופאים ואחיות בבית חולים ישנו. הכניסו זה, והכניסו גם עיגולים כאלה. תוך כדי הטיפול, הוא מעשן, הוא חייב. אז הוא מעשן, הדליק סיגריה, ובינתיים הכניס לך 8 פעמים הוא דקר, כי יש לו מלא עשן, אבל הכניס בפנים. היה מותר לאשר, פעם החזיקו שבשר מאושן מחזיק יותר זמן מעמד. כל פעם משנים את הסטטוס. אומר קשר רב שח, אומר, תעשי לי טובה. תפסיקי לאשר. כך הוא אומר לה. תפסיקי לאשר, את אישה צעירה. זה מביא מחלות. תעשי לי טובה, תשמרי על עצמך. תפסיקי לאשר. היא אמרה לה, רב שח, שהיא מבטיחה שהיא תפסיק לאשר. אחד המלווים עוד שאל אותו, כבוד הרב שח, תגיד לה תשמור שבת, תגיד לה תהרה. מה תפסיקי לעשן? מה אתה נציג של דובק באזור? תעשן, לא תעשן, מה אכפת לך? אמר השח, אתה חושב אכפת לי מהעישון? אם היא מעשנת 30 סיגריות ביום,
פירוש הדבר ש30 פעמים היא עוברת הלוטה בערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אם אני אגיד אל תעשני בשבת, זה לא ריאלי. כי אחד שמעשן כל השבוע, והוא לא דתי, תגיד לו רק בשבת אל תעשן, הוא רק מי שעובר ברחוב עם ריח של סיגריה, אותו, ריח ניחוח. הוא כבר מבקש סיגריה. הוא לא יכול. אנשים שמכורים לסיגריות מרגישים רע, כמו סם, ניקוטין, בוער בהם. אבל אם היא לא תעשן לא ביום ראשון ולא ביום שני ולא ביום שלישי ולא ביום חמישי, היא גם לא תעשן בשבת. חסכנו 30 פעם, לא תבערו אש. רבותיי, כמה מכרים כל אחד ואחד מאיתנו מכיר שאין לו קשר ליהדות? אנשים בקל אומר, תעשה טובה. לא מבקש לך שום דבר. אל תהיה קרקפתא דלא מנח תפילין. אתה יודע מה זה? אתה יודע כמה זמן לוקח להכין תפילין? 3 דקות על השעון, 3 דקות. עד שאתה עושה ככה עם המכונה, רבע שעה. 3 דקות! תיטול ידיים, תקשור, תגיד שמה ישראל השם אל השם אחד, תוריד. 3 דקות. תבוא לשמיים, לפחות אחד יהיה לך, לא תהיה קרקף כדי לא מנח תפילין. אתה בא, אתה אומר לו, זה עולה כסף, נכון, אני מוכן לממן לך את זה. כך תקנה תפילין, 1,500 שקל, 15 תשלומים, 100 שקל, הצלת בן אדם! ראית שור טועה שלא מניח תפילין, לפחות את הבהמה הזאת החזרת במצווה אחת. אתה תבוא בימים הנוראים, תגיד ריבונו של עולם, אל תתעלה מתחינתנו, יגיד לך הקדוש ברוך הוא, תגיד, מהתחינות שלי, אתה כן שומע? אם אתה מבקש שאני לא אתעלה מהתחינה שלך, תעשה לי חסד. אל תתעלה מהתחינה שלי, אם אתה רואה את השור שלי או את השה שלי נדחים, השב תשיבם לאחיך, תחזיר אותם לקדוש ברוך הוא. אם כך נעשה, יש דבר נפלא, אולי כבר מזכרנו, אז נזכיר אותו. בספר ערבי נחל, הוא כותב דבר נורא, פשוט נורא. אם ראית בן אדם שמחר את הבית שלו, מחר את המכונית שלו, רוצה לעבור דירה. במקום הכסף הוא עשה טריידין, אחד נתן לו במקום זה, סק עם אבנים טובות ומרגליות, סק! אמר לו, בבקשה, זה במקום זה, הוא הולך למקום שאבנים טובות שוות הרבה כסף. שם את זה על הקו, מחר תביא לה, קיבל 300 קילו, 30 קילו, יעלומים, הולך עם זה. אחד הולך אחריו, רואה שיש חור בסקית. כל צד, יעלום. טק, טק, טק. הולך אחריו, מבסוט. תראה, אומר, ברוך השם, הוא עוצם קצת חול על כל אבן. טק. לשבש את הדרך. תגיד, עד שהוא יגיע לאיפה שהוא צריך ללכת ברגל, הוא יגיע עם סק בלי כלום. מה ישר שם 4 ילומים? אם מישהו יספר לך שמישהו עשה דבר כזה, הלכתי אחרי מישהו, היה לו חור בסקית, וכל היעלומים נפלו החוצה. ואני ראיתי ולא אמרתי לו, תשמע, יש לך חור בסקית. איך יחנו אותך החברים שלך? איך יחנו אותך החברים שלך? שלקחת אחד, ראית שהכל נופל, לא אמרת לו כלום. איך יחנו אותו? זהו, רק זה הכינויים שיש לכם. מנובל, גנב, מושחת, רשע מרושע, כל הקללות האמורות בתורה שיחולו עליך. בן אדם יהודי הולך על הגב, כל רכושו, אתה רואה שזה נופל. רשע! מה אתה עושה? תגיד לו, שחור! שום דבר, הוא מבסוט שזה נוזל. כותב הר ונחל, תגיד, אתה רואה בן אדם שיצא לעולם הזה עם סק, יש בו נשמה. ואתה רואה שכל יום הנשמה שלו מטפטפת חתיכות החוצה. הוא יגמור את המסלול, הוא יישאר בלי נשמה בכלל. אין לו תקנה. תגיד, אתה מנובל, תגיד לו שיש לו חור בצקית. תגיד לו, תתעורר לפני שאתה מגיע בלי כלום. אם הוא יגיד, אני יודע שיש חור ולא אכפת לי, לא אכפת לי. אבל תגיד לו, יש לך חור, עוד מעט אתה בא לעולם הבא, לא נשאר לך כלום. אין לנו דבר יותר יקר מהנשמה. את זה אתה הולך לאבד. אם נסתכל על השורור של הקדוש ברוך הוא ועל השה שלו ולא נתעלם מהם, הקדוש ברוך הוא ישמע לתחינותינו ותפילותינו, וכולנו ניכתב וניחתם בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה במהרה בימינו, אמן.